אני מכיר הרבה שחקני פוקר, אני יודע להגיד ש-90% מהם מפסידים, במיוחד באונליין, והמעט שמרוויחים עושים דברים מטורפים, אבל יש מוטיב חוזר לכל המרוויחים. המוטיב החוזר זה שהם לקחו את זה לרמה הבאה, ומעבר לרמה הבאה הם מבינים את הלוגיקה. זאת אומרת, הם מבינים את הלוגיקה של המשחק ושל האנשים. אני לא אשכח את השיחה הזאת, דיברתי עם יניב פרץ, פניתי אליו בזה, אמרתי, תקשיב, אני משחק רק ידיים טובות, ואני לא מקבל ערך, כולם מקפלים לי כאילו, איך אפשר להרוויח ככה? ואז שם באתי אליו, ואז הוא אמר לי, אוקיי, סבבה, בוא בעצם נשב, נראה מה אתה עושה, נראה מה אתה משחק. ובנקודה הזאת, אחרי שישבנו לפגישה אישית, הוא ניתח את המשחק שלי, אני הבנתי את המחשבה שלו. ברגע שהבנתי את המחשבה שלו, הבנתי כמה אני לא מבין. כאילו הבנתי מה הגב. בין מה שאני חושב שאני מבין של פוקר, לבין מה זה באמת. כאילו יש לדעת החוקים ויש להבין את המשחק. לגמרי. זה שני דברים שונים לגמרי. מה זה שני דברים שונים? זה טיפה בים. לדעת החוקים זה טיפה בים מאשר להבין את המשחק.